מה המצב, חברים יקרים? אז אחד הדברים שאנחנו נעבוד עליהם בסמינר שיווק אסטרטגי זה לעזור לכם להביא לקוחות בעקביות לעסק, מה שנקרא מכונה שיווקית. המשמעות של מכונה שיווקית זה פשוט סיסטם קבוע שמזרים לנו לקוחות כל הזמן לעסק בלי עבודה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. פשוט פעם אחת בונים את הסיסטם הזה וזה מזרים לנו לקוחות בעקביות לעסק. עכשיו הסיסטם הזה יש לנו 13 סוגי מכונות כאלו. אנחנו הולכים לעשות סדנה של כמה שעות טובות בהם אני אעבור איתכם מכונה וכל מה שאתם צריכים זה בסך הכל מכונה אחת. אתם לא צריכים את כל המכונות. מספיק מכונה אחת בשביל לייצר סיסטם קבוע שמזרים לקוחות לעסק, ואז כל הנושא של וואו, מאיפה אני מביא לקוחות, זה לא צריך להטריד אותנו. עכשיו, אני זוכר את עצמי לפני כמה שנים, תוקע את הראש בקיר כל הזמן ושואל את עצמי, מאיפה אני משיג עוד לקוחות? מאיפה אני מביא לקוחות? מאיפה אני מביא לקוחות? ולא הצלחתי לפצח את הדבר הזה. וברגע שלמדתי מהיועצים השיווקיים הכי טובים בעולם, כמו ג'יי אברהם, שהוא היועץ העסקי והמנטור של טוני רובינס, ופשוט עבדתי איתו אחד על אחד, והוא פשוט הראה לי איך עושים את הדבר הזה, וזה פשוט מטורף. ברגע שיש לנו מכונה שיווקית, אנחנו לא צריכים לדאוג ללקוחות. אז אם עדיין לא שירנתם מקום לסמינר הקרוב, זה הזמן לפני שעוזבים המקומות. אנחנו ממש בעשרות המקומות האחרונים בסמינר הזה. זה הולך להיות הסמינר הכי מטורף שעשיתי אי פעם. מחכה לכם.